יש כאן הרבה מאוד עבודות שנעשו לאורך השנים. גדלתי ברמת גן, למרות שאני יליד ירושלים. אחד הזיכרונות שאני נושא איתי זה הדור הזה של ההורים שלי. אני זוכר את המשפחה, את החברים שהיו מתכנסים יחד על המרפסות בחום הזה של תל אביב. זה זיכרון שנחרט אצלי. הנה התאומים. נולדתי עם אח תאום. שנינו היינו מין ילדי פלא כאלה, מוכשרים לציור. ציירתי את הזיכרונות וציירתי דימויים שלנו בגילים שונים. העסיקותי נושאים שונים שהיו קשורים בהוויה שבה חייתי. זה פורטרט עצמי שעשיתי בגיל, אני חושב, 16. הנה ציור שעשיתי בשנות ה-62. הייתי סטודנט בבצלאל. ואהבתי את הטיפוסים של מחנה יהודה. למדתי בבצלאל מעט מאוד זמן. נכנסתי למחלקה שראו לזה אז גרפיקה, ואחרי שנה וחצי עזבתי. אמרתי, זה לא בשבילי, אני רוצה ללכת הלאה. מודל שציירתי באקדמיה, בבית ספר. אז זה, כאן מתחילה ההיסטוריה שלי בעצם. הלכתי ללמוד אומנות מתוך שכנוע עצמי שזה מה שאני רוצה לעשות בחיי ואף אחד לא יעצור אותי. נסעתי לחוץ לארץ בלי שהיה לי שום תמיכה מהבית. החלטתי שאני אעשה כל מאמץ לעבוד וללמוד ולהחזיק את עצמי, וכך באמת היה. בשנים האלה אתה תמיד מסתדר, אתה כמו חיה בג'ונגל, אתה מוצא לך את הטרף שלך. עבדתי בכל דבר שנתקלתי בו ופרנסתי את עצמי, ולפעמים רעבתי. בעצם זה היו המטענים שאיתם חזרתי לארץ. אז כאן יש לנו הרבה מאוד ציורים משנות ה-70. החיפוש אחרי השפה האישית שלי. האידיאולוגיה שלי אז מבחינה ציורית זה היה לתת איזשהו מבט על המקום שבו אנחנו חיים. אני רציתי לספר סיפור, זה היה ציור נרטיבי. המודל שלי מבחינת אומן זה היה דייוויד הוקני. העבודות שלו נתנו לי איזשהו ביטחון שהציור הפיגורטיבי עדיין חי, נושם ויש לו מה להגיד. בכלל הסתפחתי לחבורה של אומנים שפיתחו שפה פיגורטיבית, אנשים שלא היו מטופחים על ידי הממסד, כי זה לא נראה כאילו אומנות אוונגרדית מספיק, אומנות שמדברת בשפה הבינלאומית, אבל אני לא גרסתי ככה, וזה הייתה דרכי, אז הלכתי בכיוון הזה. אחד האנשים שמאוד תמך בי זה היה הורס ריכטר, שהייתה לו גלרה ביפו, שהוא נתן לזה את התמיכה שלו. זה היה בשבילי הישג פנטסטי. מכיוון שהרגשתי שאין תמיכה לדברים שאני מאמין בהם, גם רציתי לפעול בבית האומנים וגם פניתי לעיתונות. כתבתי אז בעיתון כל העיר. הכוונה הייתה לפרגן ולתת קונטרה לכתיבה של אלה שפערו את האומנות הקונספטואלית. זה היו השנים שהייתי אומן שרוצה לתרום גם לסביבה שלו וגם לחברה שבה אני חי וכולי, ועשיתי את זה. בשנות ה-80 רציתי לצאת מהציור הפיגורטיבי קצת לתלת ממד, ואז התחלתי במגזרות. זה סחף אותי כי גם נתן לי חופש מבחינה צבעונית, להיות יותר משוחרר, להיות פחות מונוכרומטי. כמו ילד השתוללתי בצבעים. זה היה לי איזה מין פריצה כזאת למקומות חדשים שהם יותר משוחררים. יש כאן שלוש עבודות מתוך סדרה ארוכה שעשיתי בעקבות הצגה שראיתי לפני כשלוש שנים. אני חושב שביסודי
אני צייר, לא חשוב אם אני עושה פיסול או ציור, זה ציור. עכשיו, כשהגעתי להמון הישגים בתחום של הפיסול, אז אני מרשה לעצמי להיכנס יותר חזק לציור ולעשות ציור שרציתי לעשות ולא עשיתי, ודברים שהצטברו אצלי ורוצים לצאת. אז מכיוון שאני כבר בן 76 ואני אומר, אין עוד הרבה שנים לעבוד, אז עכשיו זה הזמן לעשות את הדברים שרציתי אולי ולא עשיתי. אז הנה, יש לך את הצ'אנס הזה להשאיר לעולם דברים שרצית ולא עשית. אני בו זמנית עושה פסלי סביבה בסין ובקוריאה ובטיוואן וגם בארץ, וגם יחד עם זה מקדיש המון זמן לציור. ואני עושה אומנות שהיא נגישה, שהיא קומוניקטיבית. רציתי לדבר אל אנשים שיזדהו עם האומנות, שיכולו להבין אותה, ליהנות ממנה, ולא לדבר בשפה גבוהה. לשמחתי, עם השנים, באמת הגלגל התהפך, ובאמת האומנות השתנתה. צומחים מלא ציירים שהם מדברים בשפה שלי, ואני מאוד שמח על זה, ואני חושב שהלוואי והייתי נולד 20 שנה יותר מאוחר, והייתי מקבל את אותה תמיכה שמקבלים אותם ציירים בוגרי בתי ספר וזה. אני לא רציתי בצעירותי להיסחף אחרי הזרמים האופנתיים, רציתי להישאר עצמי. אני מרגיש טוב עם עצמי שבאמת זה מה שעשיתי, ששמרתי על הרוח שלי, על האמת שלי, והלכתי איתה עד הסוף. אני יכול להסתכל אחורה ולהגיד, I made it my way.